אנסטסיה, בת 16, מי שמובילה כרגע את התחרות באופן מפתיע, אולי יש כאלו שיחשבו שזה לא מפתיע, על כל פנים, יאנה בתירשינה, בת ה-16, יהודיה ממוסקבה, היא תבצע תרגיל סרט אדום, רגד אדום, מדורגת במקום התשיעי בעולם, והיא בת 16 בלבד. ברוסיה היא מדורגת במקום השני, המתעמלת הטובה ביותר ברוסיה, אמינה זריפובה, לא הגיעה לכאן ברגע האחרון. רצופים וקשים. שימו לב לרמת האיזון של המתעמלת. הסרט ממשיך לעבוד, להסתובב, לנוע. כל הזמן צריך להיות בתנועה. עושה אותו יפה. המאמנת שלה אירנה וינר גם כן יהודיה, אבל שתיהן בינתיים נשארות במוסקבה ולא חולמות לעלות לישראל. יוצא מן הכלל. תרגיל מעולה של יאנה בתירשינה, בת ה-16 ממוסקבה, ילידת תשכנת. תרגיל מעולה בהחלט, והיא מבצעת אותו בקלות. לא רואים עליה את התרגילים הקשים שהיא מבצעת, וגם עם חיוך. שימו לב, זה אחד מאלמנטים של גמישות ואיזון ביחד. שימו לב לגובה הרגליים. תפסה את הזריקה בצורה נקייה, וסיום יפה. ומתעמלת כזו